כן, שבוע הזה, פרשת בשלח. יוצאים ישראל ביד רמה מארץ מצרים, מבית העבדים. הקדוש ברוך הוא מגביה אותם ומרומם אותם על כל המעשים, ומתחילים לשיר שירה לקדוש ברוך הוא ברוב גיל ושמחה, וכולם אוהבים את השבת הזאת, בפרט הפייטנים, עושים קופה. שבת הזו זה השבת שלהם. אז עושים שבת שירה, בטח, גם שירה יש לנו באמצע הפרשה, אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת לאדוני, וגם יש עוד מעלה שבהפטרה, שירת דבורה. ועשרה שירים ירדו לעולם, אומר המדרש, השירה הראשונה, הזמר הראשון, הסינגל הראשון שהיה בעולם, מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני ומזמר לשבחה העליון. למה? זה האדם הראשון שהוא שר אחרי שהקדוש ברוך הוא חיפר לו על העוון הזה שהוא עשה. הקדוש ברוך הוא ריחם עליו ושר מזמור שיר ליום שבת. כותב הרמח"ל שטוב להודות להוויה מתי ביום שבת. אתה עושה סעודת הודיה, אל תעשה באמצע שבוע. למה? אנשים כל רגע בפלאפון שלהם לא מקשיבים לך לשבח ולשיר ולהוד שאתה מודה לקדוש ברוך הוא. וגם תעשה להם סעודה בשחרית, כל אחד זה ממהר לקחת הילדים לגן, השני לבית ספר, השלישי ממהר לאשתו, כל אחד ממהר. אז מה יעשה? שבת, ביום שבת, אחרי התפילה, בבקשה, מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות. מתי טוב להודות? בשבת. אז שבת יש רוגע, יש נחת, יקשיבו לשבח ולהודיה שאתה מעלל אותו ברוב קהל ועדה, ואז הקדוש ברוך הוא נהנה ומתעלה ומתקלס כשם הדקותה בריחו על ידי השבח וההלל שלך. לכן צריך לעשות, מתי סעודת הודיה? שבת. טוב להודות להוויה. אז זה מזמור שיר ליום השבת. מי הראשון שאמר את זה, השיר הזה? האדם הראשון. הוא אמר את זה, ראה אותו קין. קין רצח את אבל, דף למדזיין מסכת סנדרין, 300 נשיכות, נשך אותו, לא ידע מאיפה הנשמה יוצאת עד שנשך אותו מהצוואר, בדיוק כמו הנחש, הרי הוא היה שורש נחש יצא צפה, הוא היה בעצמו הזוהמה של הנחש שהטיל בחווה, כמו שאומרת הגמרא קוף ממבה עמוד א' מסכת שבת, שהנחש בא על חווה, וממה יצא ממנו? קין לקח את עיקר הזוהמה. אז קין היה כמו הנחש, הנחש נושך, אשר נושך עקבי סוס ויפול רוחבו אחור. אז אתה רואה שהנחש נושך, קין היה תולדת הנחש, נשך את אח שלו אבל, כל דמי אחיך זועקים אליי מן האדמה. אז כיוון שככה, כתוב שם שהוא היה צריך גלות, רוצח בר מינן, אדם שרצח, צריך גלות. כמו שלמדנו על עיר מקלט, שאדם שרצח בשגגה גולה לעיר מקלט, מי שרצח במזיד, יצטרך גם כן, אחד מהתיקונים של רוצח זה 4,000 תעניות. 4,000 תעניות, מי שרצח את החבר שלו. כמה יש לך בשנה? פחות מ-365 תעניות. למה? כי יש לך שבתות, ימים טובים, ראשי חודשים, חגים, כיפורים, תעניות שבלב אחרי אתה מתענה. 4,000 תעניות. זה חמור מאוד מי שרצח את חברו במזיד. יש תשובת המבית בחלק ב' בסימן ח' שהוא מביא תשובה, סדר של תיקון למי שעשה רצח, מי שרצח את החבר שלו. בכל מקרה, מה שיצא מכאן, אתה רואה איזה דבר זה שקין היה צריך להיות נבנד תהיה בארץ. אומרת הגמרא למדזיין מסכת סנדרין, אחר כך כתוב, וישב בארץ נוד. מה? אבל איפה ענה? אומרת הגמרא, כיוון שעשה התשובה, חיפר לו הקדוש ברוך הוא על חצי. מכאן תלמד שגלות מחפרת על חצי, והוא גלה חצי. שראה אותו אדם הראשון, שאל, מה נעשה בדינך שרצחת את אח שלך? אמר לו, עשיתי תשובה וחיפר לי על חצי. במקום נע ונד, את הנע הוא חיפר, השאיר לי רק וישב בארץ נוד. אמר, מיד פתח אדם הראשון ואמר, טוב להודות להוויה. אז ממילא אנחנו מודים להקדוש ברוך הוא שנתן לנו את המעלה הזאת של התשובה. הראשון ששר בעולם היה אדם הראשון. השירה השנייה מתי הייתה? שירת הים, אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת לאדוני, וכשהים נפתח, איזה שמחה היה, איזה גיל, איזה עוז. קדוש ברוך הוא שמח, אומר את הגמרא במסכת סנהדרין צדיקי עמוד ב', ביקשו מלאכי השרת לומר שירה לפני הקדוש ברוך הוא, שם מובא על סנחריב. אני אף פעם לא הבנתי, מה מלאכי השרת רוצים להגיד שירה לקדוש ברוך הוא? הוא אומר להם, מעשה עדיי טובים בים, מסכת מגילה דף יהוד, מעשה עדיי טובים בים, אתם רוצים לומר שירה לפניי? כן, רוצים להגיד שירה, אלה רשעים היו. מה, פרעה רודן עריץ רשע עם מח שימו וזכר זכרו. שהיה שוחט ילדים, שוחט ילדים ורוחץ בדם שלהם. מה, יש יותר רודן מזה? יותר רשע מזה? עריץ, מה יש? אז צריכים להגיד שירה, שבנפול רשעים רינה.
מה יש בזה? ביקשו מלאכה אשר מעשה ידי טובעים בים, מה הרעיון? לא ברור בכלל מה הדיאלוג פה. הוא אומר להם, הגמרא אומרת, ביקשו מלאכה אשר ידי לומר שירה לפניי. הוא אומר להם, מעשה ידי טובעים בים, אתם רוצים לומר שירה לפניי? כן, רוצים לומר שירה לפניך, תענו לו. מה יש? שאתם רוצים לדבר, אתם יודעים לדבר, דברו. תגידו לו, הרשעים נופלים, בעבוד רשעים רינה, בוא נגיל, בוא נשמח, בוא נעלל ונשבח, שזה ניכר עין בעין, שאתה נותן שכר לצדיקים וגמול לרשעים. אז צריך לשבח את הקדוש ברוך הוא. מה הוא אומר להם? ביקשו מלאכה אשרת לומר שירה לפניי? אתם מעשי ידי טובעים בים, אתם רוצים לומר שירה לפניי? אלא מה הפשט? כך צריך להבין. סנהדרין צדיקי עמוד ב', הגמרא מביאה שמה שהקדוש ברוך הוא כשבא מלך אשור לירושלים והקיף אותה, אז רצה להשמיד עם סנחריב, רצו להשמיד את כל ירושלים. אז מה עשה קדוש ברוך הוא? והיא בבוקר והנה כולם בגרים מתים. שואל שמה, שואל את הגמרא, איך הרג אותם? שם להם מגפה? שם להם דרדלי, שם המוות במים? איך הרג אותם? אומרת הגמרא, פתח להם את האוזניים שיהיו מסוגלים לשמוע את שירת המלאכים, והם כל מחנה אשור, פתאום הם שומעים את שירת המלאכים, להיותם חופשי, מיד מתו. אז עכשיו, כיוון שמתו, אתה רואה מכאן שמה הורג את ה... מה הרג את הבני אדם? שירת המלאכים, זה מה שהרג את הבני אדם. אם השירה של המלאכים הורג את הבני אדם, זה בדיוק הדיאלוג שהיה בין הקדוש ברוך הוא במסכת מגילה דף יוד עם המלאכים. ביקשו מלאכי השרת לומר שירה, למה? אמרו לו ריבון העולמים, תן לנו לומר שירה להרוג את המצרים הרשעים. אמר להם, מעשי ידיי כבר טובעים בים, לא צריך שישמעו את השירה שלכם. זה הפשט, ביקשו מלאכי השרת לומר שירה לפני הקדוש ברוך הוא, אמר להם, מעשי ידיי טובעים בים? הוא אומר, זה לא בתימה. הוא אומר להם, רצו להגיד שירה בשביל להרוג את המצרים הרשעים, שלא ירדפו אחרי המצרים. אמר להם, אני לא מבין מה נפקמינה, בשביל מה להגיד שירה? הרי מעשי ידי טובים בים, גם ככה הם מתים. אתם רוצים לומר שירה לפניי? זה הטעם. אז זה שאלה ששאלו כולם, אז למה ישראל אומרים שירה לפניו? אם באמת מעשי ידי טובים בים, אז שישראל לא יגידו שירה, ישראל השתעבדו, ישראל היו תחת ידם, אז ישראל אמרו את השירה, מגיע להם לומר שירה לפניו. יש גמרא בשקלים בירושלמי, בדף בית עמוד א', הגמרא אומרת שמה, אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת לאדוני. וואה, אז ישיר משה ובני ישראל. למה משה זה לא מעם ישראל? מה היה צריך לומר? אז ישירו עם ישראל את השירה הזאת. עם ישראל בכללה משה רבנו, חלק מהעם. מה, אז ישיר משה ובני ישראל. זה מה ששואל שם רבי שמעון בן פזי. בגמרא בירושלמי מסכת שקלים בדף בית עמוד א', על ההתחלה אגדות שמה. נו מה? אז מה התירוץ? אז ישיר, אז ישירו עם ישראל ומשה בכלל, עם ישראל. מה זה אז ישיר משה? אומרת הגמרא שלא רצו ישראל לשיר. אמר להם, משה, שירו, נו, מה יש לכם? אתם לא עושים פה שירת הבקשות כל הערב שבת, יליל יליל. אז יאללה, תשירו, עם החילבה שלהם פה, בערב שבת. אז תשירו, תראו, ים נפתח. עמודים, קובים של מים, כמו נד נוזלים ניצבים. עכשיו, אתם חושבים שזה היה סתם? נפתח, היה אקווריום. יש במיימי מקום שנקרא סי קווריום, ים שהוא אקווריום. אתה נכנס, כי אתה רואה את האקווריום כאילו זה מעליך, אתה רואה את קרישים, אתה רואה את זה, אתה נכנס בתוך הים כאילו, הם עשו אקווריום מיוחד כזה, אתה רואה את הים. זה מיניאטורי של מה שהיה להם במצרים, בפתיחת הים בפרשה שלנו. פתחו, ראו את כל הקרישים, ראו שמה בנות ים. אריאל, פלאונדר, הכל היה שמה. גמרא במסכת בחורות, דף ח' עמוד א', אמר רבי יהודה, דגים יש בים שחציים צורת אדם, חציים צורת דג. ראו שמה בת הים הקטנה, אורסולה, ראו שמה, את הכל, את כולם שמה ראו. נו תראה מה זה, הכל ראו. אז כל החיות החמודות הלכו עם ישראל, והאו, אמא, תראי, זה סרט דג קריש, דג זה, דגים חמודים היו. למצרים הלכו הכוח הכבד, קרישים, שרק, באו אצלהם שמה מאחורה. לישראל הלכו הדברים החמודים, היו מבסוטים, שם היו צמאים. מה עשו? יצא להם שמה מזריקה מהים בטעם גן עדן, מי עדן היה. שתו, לא היה מלוכים, לא היה מים מלוכים. אך, אחסן, כתוב שמה ראתה שפחה על הימה שלא ראה נביא יחזקאל בן בוזי הכהן. אתם יודעים מה זה הנביא יחזקאל, איזה עוצמות, איזה גדולה היה לו, תפתחו חולין דף למד זין.
איזה גדול היה הנביא יחזקאל. ויראה, ואני על נער כבר, ויפתחו לי ארובות השמיים וערי מראות אלוקים. וזה היה חידוש. אתה בבבל, איך נפתחו לך השמיים? אין נבואה בחוץ לארץ. על נער כבר, דרשה הגמרא שכבר הייתה עליו שכינה. מי שהתנבא בארץ ישראל ויצא לגלות, ימשיך להתנבות, גם בחוץ לארץ. ומי שלא התנבא בישראל, לא התנבא בגלות. זה כל הטעם. למה יונה הנביא מתנבא בתרשישה? הוא בורח תרשישה, נותן שכר האונייה, אומר המדרש, את כל האונייה הוא קנה. וברח. למה הוא בורח לחוץ לארץ? אמר, אין הנבואה בחוץ לארץ תשרה עליי. לא רוצה להתנבא על נינווה העיר הגדולה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אבל כבר התנבאת בארץ ישראל, אז אתה תתנבא גם בחוץ לארץ. מי שלא התנבא בארץ ישראל, לא התנבא בחוץ לארץ. שפחה על הים. גם אישה, גם שפחה, בזויה, בלי שום מדרגה רוחנית, והיא ראתה מה שלא ראה יחזקאל בן בוזי הכהן. איזה עוצמות ראה, יחזקאל מנביאים ראשונים, מבית ראשון. איזה גדולה היה לו. והוא ראתה שפחה מה שהוא לא ראה. מה זה? זה אלי וענווהו, אלוהי אבי וארום ממנו. מה זה זה אלי וענווהו? אומרת הגמרא, היה גילוי שכינה. ולמה הקדוש ברוך הוא נגלה עליהם בים כאיש הרוכב על סוס היה? הקדוש ברוך הוא השתבח שמו נצח, שהוא בא לים, הוא התגלה להם כמו איש, כמו אדם עם טלטלים שחורות כעורב. אבל דניאל אומר, הוא לבושה כתלג חיוור וזקן עמרק אמר נקה. הזקן של הקדוש ברוך הוא לבן. בהר סיני התגלה אליהם כאילו זקן, יושב בישיבה. ובמעמד פתיחת הים התגלה שם השכינה כאילו טלטלים שחורות כעורב. אומרת הגמרא, מה זה? למה כאן זה ככה, כאן זה ככה? תרצת במסכת חגיגה י' ג' אין לך נאה במלחמה כמו צעיר. כך בן אדם צעיר, הירו, יש לו מלומדי חרב, הולך נלחם, אחסן, חזק. זה אין לך נאה במלחמה כמו צעיר. הוא בא להילחם עם המצרים על מה שעשו לישראל. ואין לך נאה בישיבה כמו זקן. איזה כיף זקן, קשיש, שפנים שלו מקומטות כבר ויש לו זקן לבן. כמה חוכמה ראה בחיים שלו, כמה סודות יכול, כמה חוכמת חיים, life experience יש לו. כמה הוא יכול לתת לכם עצות, להוריד לכם את הדרך. זקן זה יותר טוב מצעיר. למה צעיר, כמה כבר ראה, מה כבר יודע. אבל זה כמה ספרים גמר, כמה תורות למד, כמה לכן אין לך נאה בישיבה שבא ללמד אותם תורה בסיני, בא כזקן, לבן. אם דקן עמרי כאמר נקה, מה זה אמר נקה? זה רמז לזקן של ארי חנפין, שהוא לבן. לעומת זאת, בים סוף התגלה כמו צעיר רוכב על סוסיה, זה זעיר חנפין, הוא ארי חנפין, זעיר חנפין, צעיר, רוכב על סוסיה. פרעו עם מח שימו הממזר, הוא מה עשה? הוא לקח ויעשור את רכבו ואת עמו לקח עמו. מה עשה? הטעין את כל הסוסים שלהם בכישופים. מאיפה למד בלעם הרשע את הסיפור הזה עם שהלך ורחב על האתון שלו? מה, מאיפה הוא למד את זה? כותב הזוהר, זוהר פרשת בלק דף רש א', לא שהוא רחב על האתון, מה מספר לי שהוא רחב על הסוס? לא זה, מה, תורה תספר לי את זה? אלא מה שרחב על הסוס היה שהוא נכנס לתוך כישוף, ככה כותב הזוהר. ובכישוף היה מכה אותה במקל, לא עם המקל. בתוך הכישוף הוא היה מטעין עליה עוד כישופים יותר חזקים מהראשונים כדי שהוא ירד לתוך יכולות הסטרא אחרא. וממי למד את זה? מפרעו הרשע. גם פרעו עשה את אותו טריק. פרעו באמת רחב על סוסים, אבל הסוסים שלו היו על טבעיים. פתאום העיניים של הסוסים נפתחים, אורות אדומים. אה? אתה ראית הרבה סרטים אתה, אה? בירכתי, לא בירכתי. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. הסוסים של פרעה לא היו רגילים. הטעין אותם בכישופים. פתאום נפתחו העיניים של הסוסים, יצא לו עשן מהאף. סוס, סוס, סוס. וכל הסוסים של המצרים היו ככה. 600,000. והביא את כולם, הטעין את כולם בכישופים. עכשיו, השטן זכר, מה שאנחנו קוראים אותו סמי, סמי ורעייתו לילי, זה השטן ובת זוגתו, למד יוד למד יוד תף. הם, סמי ולילי, הם צריכים כיסא כדי לשבת עליו. מה עשה פרעה הרשע? שם סוס זכר וסוס נקבה. מרכבה לסמי, מרכבה ללילי. כשיש ייחוד זון דקליפה, הכוח יותר חזק. וזה מה שכתוב פתאום ורמסס, פתאום כיסא לסמי, רמסס כיסא ללילי.
מה שאנחנו רואים שיש במגדל בבל, כתוב שם מגדל ולבנה. מה זה עיר ומגדל? עיר כיסא לסמי, מגדל כיסא ללילי. עשו להם עגל מסכה, עגל כיסא לסמי, מסכה כיסא ללילי. ככה זה עובד. צריך לעשות כיסאות לנוק דה קליפה. זה מה שעשה לבן הרשע, טרפים. מה זה טרפים? כותב רבי אליעזר הגדול, פרקי רבי אליעזר, זכר ונקבה היו. תקרא לזה טורף, טרוף, טרף. מה זה טרפים? שתי טרפים היו, זכר ונקבה, כיסא לסמי, כיסא ללילי. פרעה יימח שמו, ידע את הסוד הזה שצריך כיסא לזכר, כיסא לנקבה. מה עשה? שם סוס זכר ואחריו סוס נקבה. למה? כיסא לסם מחמם וכיסא ללמד יוד למד יוד תף. בפשט, למה שם סוס זכר ונקבה לכל ה-60 אלף, לכל המרכבות שלו? שהנקבה, קודם כל הוא שם את הנקבה ואחרי זה שם את הזכר. למה עשה ככה? שהזכר רואה נקבה רץ אחריה. יש לפעמים סוסים צריך לשים שתי זכרים, אבל ברעיון הכללי יש, הזכר רואה נקבה אז הוא רץ אחריה. נקבה, מה ראיתם פעם חתולים? מה הנקבה עושה כל הזמן? בורחת. אז היא רואה את הזכר מאחוריה, בורחת. הוא רואה את הנקבה לפניו, רודף. ככה הוא גרם לסוסים לרוץ יותר מהר, לדאור, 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 כדי להשיג את ישראל. ויוגד לפרעה כי ברח העם. שהוא ידע ברח העם. אבל אתה אמרת, קומו, צאו מתוך עמי, גם אתם, גם דכם, ברכו אותי כאשר אמרתם. מה זה כאשר אמרתם? שאתם אמרתם, גם אתה תיתן בידינו זבחים ועולות. אז אתה אמרת לנו לברוא, לצאת. מה עכשיו ברח העם? מה ברח? אתה אמרת להם קום מוצאו, הרי אתם של עצמכם, הרי אתם בני חורים, והיא בשלח פרעה את העם, אתה שלחת עם מחשבך. אתה אמרת, תלכו. אז מה כי ברח העם? אלא הוא היה בטוח, הם הולכים 3 ימים. זה מה שהם אמרו לו, לא ככה אמרו לו? כל הפרשיות שהיה לנו עד עכשיו. דרך 3 ימים נלך ונחזור, לא נדע את אשר נעבוד שם, נזבח להשם אלוקנו ונחזור. הם לא אמרו לו יוצאים. אז הוא הבין, מה? ברח העם, עשו עליי תרגיל. אמרו, הם הולכים 3 ימים, לא חזרו. מיד התעצבן פרעה ורצה לרדוף אותם, להשיג אותם, דלק אחריהם, שם את הנקבות, אחר כך שם את הזכרים, היא ברחה מזה, זה רדף אחרי זו, ורצו. איך שהם הגיעו לים, פרעה פחד להיכנס. אתם יודעים איזה מחזה מרהיב זה היה לראות את זה? מה זה? זה קובים קובים של מים, וזה לא נפתח לכם לשתי חלקים, שביל אחד כולם עברו ביחד. מה שראיתם הוא וולט דיסני. ופרינס אוף איג'יפט. לא! זה היה 12 חלקים, גמרא במסכת ערכין, בדף ט"ו, עמוד א', שיטה מקופצת על הדף עוד י"ג. ראובן, שמעון, לוי, יהודה, יששכר, זבולון, נפתלי, גד, אשר, יוסף ובנימין. כל אחד עבר בשביל משלו! והם עברו לאותה גדה, הם חזרו לאותה גדה! אתה יודע מה זה, איזה עוצמות זה היה לפרעה לראות את כל זה? הוא פחד, נכנסים למים, לא נכנסים, מה הולך פה? איזה כישוף עכשיו הם עשו עליי? איזה כישוף? הוא פחד מוות! אתה יודע מה זה? אתה לא נכנס סתם. אז מה שהוא עשה פרעה, כי הוא לא ידע אם לרדוף או לא לרדוף, החליף את הסוסים שלו. שם עכשיו את הזכרים מקדימה ואת הנקבות מאחורה. עכשיו שהנקבה רואה את הזכר מקדימה, היא הולכת לאט, לא רוצה שהוא ירגיש שהיא נמצאת. והזכר לא רואה את הנקבה שלו, אז הוא רגוע. ככה, כשהם יעברו בים, אז לא ישר ידערו. מה עשה הקדוש ברוך הוא? אמר לו, רשע, אתה אמרת, כי בדבר אשר זדו עליהם, יתרו אומר, מה זה בדבר אשר זדו עליהם? אתה אמרת, כל הבן היורה, כל הבן היולוד היורה תשליחו, את הבנים תשליחו ליור. אתה לא מתבייש, אתה את העם שלי, את הילדים שלי, את הקדושים שלי, בניי בני רחימיי, בני אברהם, יצחק ויעקב, אהוביי, אתה תזרוק אותם בים? אני אלמד אותך את הלקח שלך, את מי אני אזרוק לים. אותך, ואת הסוסים שלך, סוס ורוחבו, וערפת, וכל עמו זרק בתוך הים, ותובעו בים סוף. ותובעו בים סוף. מה יש לכם אתם? איפה אתם? אמן כן יהי רצון. אז ממילא, רגע, שמאי. אז עכשיו, שמה, לא כולם היה להם אותה מיטה. אמרתי לכם כבר שהמצרים היו מכחשפים, היו עושים... ריחפו מעל הים. בא מלאך גבריאל, כזה בו, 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 בו. צק, הפיל את כולם. ככה היה, לעתיד לבוא, אומרת הגמרא סנהדרין צדיק ג', יבוא משיח צדקנו ויריחו ביראת השם, ולא למראה עין ישפוט, ולא למשמע אוזן יוכיח, אלא הוא מריחו ביראת השם. מריח אותו, עמלק, תמות, תקומת. לא במריחו, באבל פיו ימית רשע. תמות, תק, עמלק מת. מריח, תמות, תק מת.
פתאום מריח פה, יש שם מלא עמלקים, תמות! טק, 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 קוצר אותם אחד אחרי השני. זה מה? זה מה שיח צדקנו עוד מעט, הוא יבוא, נראה ניסים ונפלאות כשהוא יבוא. כמת צאתך מארץ מצרים, הראינו נפלאות, אומרת הגמרא נון פלאות, כמה היה במצרים? בסך הכל כותב רבי סעדיה גאון, אך סוכריה גוולדה אגדנג, כותב רבי סעדיה גאון, תראה שהקדוש ברוך הוא איזה ניסים עשה במצרים, איזה טררם, שידד כל מערכות הטבע, מהתאומות של המים, מה שבתוך המים, האוויר, הרבה, ביבשה, הרוב, מעל השמיים זה מכת החושך, המאורות, אחר כך היה שולט על הבכורות, על טיפה של עינה של בכור לטיפה של בכור, יודע להבדיל, ומי שיודע את הכוונות שאנחנו עושים בליל הסדר, שאנחנו עושים את הכוונות, דם, צפרדע, כינים, הרוב ושופכים, שם יש את הכוונות, דצה חדש ואחר שעושים את כל הכוונות, יש שם מתחילים מלמטה למעלה, דם, יהי רצון שיהיה דם על, על, על המלכות דנוקבה דקליפה, דם, צפרדיה, על היסוד דנוקבה דקליפה, ויש שם את הכוונות עם הרמזים, עד שמגיעים עם הקד בחורות, זה הקטר דנוקבה דקליפה, משביטים אותה לגמרי. זה תראה איזה, וזה צריך הרבה, מי שעשה את ליל הסדר עם הכוונות, גומר למחרתיים. ברוך השם, ישירו לו את כל השלל של האוכל, כולם ינטשו את המערכה. מלא כוונות יש שם בליל הסדר. אז אתה רואה איזה עוצמה זה היה להם שהקדוש ברוך הוא, מה עשה במצרים? שידד כל מערכות הטבע, השאיר את מצרים קדושה. אתה יודע מה זה קדושה? לא, מצרים הייתה מטרפולין, מצרים הייתה מנהטן, מצרים הייתה מקום, מקום של ביזנס, מקום המסחרי הכי גדול בעולם, היה מגדלים, היה גשרים, היה טנלים, מנהרות מתחת לאדמה, היא הייתה המטרפולין של העולם, זה היה, איזה היום מטרפולין הכי ידוע? השאלה, למה הוא הכי ידוע, הבוכה? מה? זה כל הבתים כאן בשכונת הבוחרים לא עברו את התקן של מיאמי, כולם פסולים פה. אתה אומר לי, בוחרים? טוב, בכל מקרה, רגע שם, אני אתן לך לדבר. מה שעשה, אני אתן לך, מה שעשה הקדוש ברוך הוא, מטרפולין, עיר מרעיבה, עיר מרעיבה, בבנייה, בארכיטקטורה, בקרקסאות, בבנקים, הכל היה מרעיב, יפה, עשיר מאוד. והקדוש ברוך הוא אמר, אתם בוטחים בחומות הנצורות שלכם, גם אם תגביה כנשר נאורך, כנשר משם אורתך. מה עשה הקדוש ברוך הוא? קדש את מצרים. דם גמר על כל המערכות המים שלהם. אין, הגיחון פשט רגל שם. דם, צפרדע, כינים, ערוב, באו פילים, באו ברדלסים, שברו, ארסו. אתם יודעים מה כתוב במדרש? שכתוב, שבא ערוב, באו גם בנות ים. גם בנות ים, ובנות ים יש להם יד ארוכה ארוכה. עלו על הגג, הכניסו את היד, גנבו את התינוקות, דפקו אותם, את כל התינוקות של פרעה, מה שהוא עשה על התינוקות שלנו ששחט אותם, קדשו את מצפריים, ואם זה לא מספיק, בא הדבר, חיסל את כל הירקות, את כל הפירות, את כל הצומח, בא ברד, קדש את הכל, בלוקים כאלה של ברד, אש מבפנים, טק, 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 כל מצרים יהיה חורבות, לא ישאיר כלום במצרים. אז זה הקדוש ברוך הוא עשה את הכל, וכל זה שהוא עשה על שתי מילים. מה אמר לו בברית בין הבתרים? על שתי אותיות. וגם את הגוי אשר יעבדו, דן אנוכי. אומר רבי סעדיה גאון, על שתי אותיות, דן. על המילה דן, תראה איזה טררם, איזה הפקה הוא עשה. מה יעשה לגוג ומגוג לעתיד לבוא, שכל הנבואות מלאות הספרים עד אפס מקום על המלחמה האחרונה, וואו, מה שיקרה לו. רק מי ינצל? מי שיהיה עבד השם. מי שיהיה ירא שמיים. לא מי שיהיה דתי בתחפושת. לצערנו הרב יש הרבה דתיים עם תחפושות. עם סקנים, עם בגדי עבודה, אין יראת שמיים, אין אהבת השם, אין דבקות. סיפורים, תצלן השתי אוזניים סיפורים שמגיעים אליי. דתיים, דתיים. אז מה תעשה? הדור האחרון נראה אם אתה עבד השם, תלך אחריו עם השם הוא האלוהים, או אם הבעל הוא האלוהים, לך אחריו. זה יהיה הבירור האחרון, ולכן בדור האחרון כותב הזוהר חדש קופלה מדלד, התנהגו כמו סדום ועמורה. למה? לראות מי עם השם ומי עם השם במשיכו ומי עם הסטרה אחרא והקליפה, תענוגי הגוף. אז זה כמה אדם צריך להיזהר בזה. פרעו הרשע כשהוא הגיע לים, איך שהגיע לים, ראה את הקובים נפתחים, הוא אמר אני לא נכנס לשם. פחד אלוקים, מה אני אכנס לשם?
מפחד. אז החליף את הסוסים שלו. אמר הקדוש ברוך הוא, רשע ממזר, אתה לקחת את הילדים שלי, הכנסת אותם בים, אני צריך להכניס אותך. זה, הרי למה התפלא יתרו? איזה פלא היה ליתרו? מה אמר? אתה ידעתי כי השם הוא האלוהים. למה? למה? בדבר אשר זדו עליהם. מה? תגיד, בגלל הניסים, האותות, המופתים, תגיד, בגלל מכת החושך, הרבה, תתפלא ממשהו, תתפעם? לא. על מה ידעתי כי השם אלוהים? בדבר אשר זדו עליהם. מה הסטטיסטיקה שבקדרה שבישלו בה התבשלו? מה הסטטיסטיקה שכל אלה שרצחו את הילדים שלכם בים, אותם ירצחו בים? מה הסטטיסטיקה? איפה ההיגיון? זה לא הגיוני, זה לא יכול לקרות. מהסטטיסטיקה הזאת שההסתברות היא אפס, עכשיו אני יודע שהשם הוא אלוקים. מידה כנגד מידה. אמר הקדוש ברוך הוא, אני צריך להכניס אותו לים, והוא החליף לי את הסוסים. אומר רבי אליעזר הגדול, עליו השלום בפרקי דרבי אליעזר, שבא הקדוש ברוך הוא ירד כמו רוכב לוחם, כלטלטלים שחורות, זה לי וענווהו, כאילו ראו, כאילו, זה הכל זה חיזיונות, כאילו ראו את הקדוש ברוך הוא כאביר, כלוחם, רוכב על סוסיה נקבה, סוסה יפה. מה עשה? הסוס, עכשיו, יש שתי סוסים לפרעו, מי נמצא מקדימה, הזכר או הנקבה עכשיו? הזכר, כי הוא החליף אותם. הזכר ראה את הסוס של הקדוש ברוך הוא, מיד נכנס לים. ואז את הסוסה של הקדוש ברוך הוא שהוא רחב עליה, זה השכינה שהוא רחב עליה, אני לא נכנס לסוד של העניין. אבל ראה ונכנס, מיד פרעה אומר, אוי סער, אוי סער, אוי סער, איך עושה ככה? ראו את זה והרדפו אחרי מצרים, לא אחרי עם ישראל, אחרי פרעה. אמרו, אם הלידר נכנס, אם המנהיג נכנס, סימן שצריך להסתער, אפילו שהוא לא אמר למלחמה. מיד כולם נכנסו, סגר עליהם את הים. כן יעובדו כל אויביך ש... אתה רואה? שמה, מה אתה מטריד? מה? לא שומע. נו. לא הבנתי מה השאלה. אתה הבנת מה השאלה? נו. כן. לא. הבנתי. שאלה טובה, שמאי. שאלה טובה. אתה רוצה לענות עליה? לא יודע, קושיה. לא יודע, קושיה. כן, טוב, בכל מקרה, יש מי שאומר שפרעה צוחק היום בגיהנם, שהוא נתן לנו 7 ימים לאכול מצות, אבל הוא נשרף שם עוד יותר, זה קודשים אותו, בפרט מסכנים אלה אנשי חוץ לארץ, שהם עושים יומיים ליל הסדר. אתה יודע מה זה יומיים ליל הסדר? הם גמורים, גמורים. אז בליל השני אתה כבר לא יכול להכניס כבר מצות. יש אנשים אוכלים שם מצות, הוא כבר, הוא כבר קילו וחצי אוכל מצות, יצאתי כזית, לא יצאתי כזית, קילו וחצי אתה כבר, והוא דוחף לך עוד מצות, זה אכילה גסה. זה בעיה. אני אמרתי לתלמידים שלי במיימי, לקהילה שלי, לפני ליל הסדר, קח את המשקל, תשקול גרמים, 27 גרם, זה מחלוקת מ-17 ל-32, שיטה אמצעית 27, תעשה שקיות של גרמים, ותדע שלכל אחד יש לו 4 כזיתות לגמור, לפי החזון יש 5, ואת החסה, לסיים על זה, חסה שמעלינו. תעשה ככה, תדע מה אתה צריך לסיים. מה אתה אוכל קילו מצות? כבר יצאתי כזית? לא יצאתי כזית? אמר לי זה אחד, אבל מאיפה, איך אני אשקול? אמרתי לו, עם משקל של גרמים. הוא אומר לי, רבנו, אני יש לי משקל של גרמים בבית. לא יודע, תבוא ותברר ותגיד לנו. אם אתה בא איתי, אני נשאר פה. שולח אותך. מה שואל? למי? לא, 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 זה חוץ מהלחם משנה, ברור שעושים לחם משנה, גם בזה עושים לחם משנה, אז אין בעיה, אתה חותך רק לדעת מה אני צריך, ולוקח קצת מהמצה כדי שיהיה לך מהלחם משנה, אתה צריך את זה מהפיקומן, לוקח את זה קצת, ואז יחד עם זה אתה אוכל, אתה יודע שזה העיקר, אתה צריך לסיים, ומוסיף עוד קצת, זה לא נורא. בכל מקרה, פעם הייתי בבית כנסת בפתח תקווה, אז היה שם שלט שנמאס לגבאים כבר מהפלאפונים, גרונם ניחר. אז הם שאלו, תלו שלט, נא להעביר את הפלאפון למצב של ידמוק האבן. ובמקרה הצורך למצב של יחוזה מורעד. אבל בשום אופן לא למצב של אז ישיר.
אז ממילא זה היה ככה, שואל, כותב רבי חיים מסלונים עליו השלום, שג' דברים, רוצה כל יהודי שיהיה לו בפטירה שלו. מה? דבר ראשון, הוא רוצה שיהיה לו מניין של יהודים. אז אדם מיר, הוא לא רוצה שיהיה לו מניין של יהודים בפטירה שלו, ואם יש לו מיליון יהודים כמעט, כמו חכם עובדיה, איך זכה ללוויה כזאת, מה שלא זוכרים בכל ספרי ההיסטוריה כזה גודל. מהעוצמה שלו, מהכוח שלו, שהוא כל כך מסר נפש להנעיק את הציבור הספרדי, שהוא לא ציבור קל, הרי אין ינק, אנחנו יודעים שזה לא ציבור קל, ציבור מאוד קשה. אז, ובכל זאת הוא הצליח להתגבר על רוחות קשות מאוד, שלא תחשבו שהוא ישב נתן הוראות ולמד. נכון שהוא היה בתוך החדר שלו, לא הרגשת את כל הפוליטיקה ואת כל הכוחות המתנגדים שעומדים בחוץ לחדר. הוא ישב, היה עסוק בלימוד שלו. הוא לא היית מאמין איזה נחת, איזה רוגע, איזה עמקות בתורה הייתה לו, ובחוץ מחכים תור של פוליטיקאים, של נשיאים, של אנשי ציבור, של עשירים, של גבירים מכל העולם. והוא, שחכו, אנחנו עכשיו עסוקים ברשב"א, בריטב"א, מה יותר חשוב מזה? אבל הוא היה צריך להעניק ציבור מאוד מורכב, וציבור קשה מאוד, ובכל זאת תראה באיזה עוצמות הוא הצליח לרומם ולהעלות ולקלס את הציבור הספרדי, ואם לא, הוא בעצמו, שהוא כל כך מסר נפש על החינוך הדתי, על החינוך התורני, אם לא, הוא מה, איפה הציבור הספרדי היה היום? היו אוכלים אותם, אתם יודעים מי היו אוכלים אותם. אז ברוך השם זכה בגדולה כזאת שהיה לו כמעט מיליון אנשים, מיליון אנשים בלוויה שלו. אז לא, אל תגזים, אתה אוהב להגזים, 20 מיליון. יותר גם כן עם ההגזמות שלך. טוב, אז שלוש דברים רוצה כל יהודי שיהיה לו בלוויה שלו. אחד, מניין של יהודים, שתיים, טבילה. אדם רוצה שיתבלו את הגוף שלו, שיהיה לו טהרה. יש מי שאומר, גם יעשו לו חוקן בר מינן, שלא יבוא ולא יהיה. עכשיו אדם הלך בצהריים לאיזה מסעדה, אכל איזה, אני יודע מה, סטייק אנטריקוט, קילו 200, משקל תינוק, קילו 200 סטייק אנטריקוט. דפק, ככה, אכל. עבר את הכביש, תלק בה, המסעית מת במקום. מה עכשיו? יקברו גם את האנטריקוט? מה יעשו? זה לא הכבוד. אז יש מי שאומר שמכניסים לו צינור מפה ושוטפים לו את הכל. יש מי שאומר שהוא לא רוצה שיעשו לו את זה. יש מזה כמה, בחזון עובדיה, בהלכות אבלות, הוא מביא כמה שיטות בזה. מי שרוצה שינקו אותו גם מבפנים, לא רק מבחוץ, אז ינקו אותו מבפנים, לא רק מבחוץ. אני סיפרתי לכם פעם, שהייתי באיזה בית כנסת, אז היה שם איזה אחד, לפני שחרית של שבת, נכנס לבית כנסת, אכל איזה שתי חתיכות נדיבות כאלה גדולות של קוגל. אכל, בערב, מסתכל עליו, לא, אתה לא מתבייש לאכול לפני התפילה, דף יהודה עמוד ב' מסכת ברכות, אותי השלחת אחרי גביך, ראשי תיבות גאווה, אחרי שהתגאה זה בא לקבל על עצמו למלכות שמיים, אתה אוכל לפני התפילה, מה, לא למדת שולחן ערוך סימן פ"ט, איך אתה לא מתבייש? מה, אתה אוכל לפני התפילה? אמר לו, הרב, מספיק, מה אכפת לך שגם הקוגל יגיד נשמת כל חי? אז תן לנו גם להגיד שהקוגל יגיד, מסכן, הקוגל זכה נשמת כל חי, הסטייק אנטריקוט, קבר, לקבר נכנס. בכל מקרה, יש כאלה. בכל מקרה, יש כאלה שרוצים טבילה רק מבחוץ, יש כאלה גם מבפנים, מה שיהיה. רבנו הערים מעיד עליו אמרחו שכשבאו לטבול את הגוף שלו, פתאום קם, עמד לתחייה, הטביל את עצמו, חזר בחזרה ונפטר. זה עוצמה של רבנו הערים, משהו מדהים. אצל הבבא סאלי בר מינן סיפור מזעזע, שכשהטבילו את הגופה של הבבא סאלי במקווה, אחרי זה היו איזה שתי ברנשים שטבלו במקווה מיד אחרי הבבא סאלי, חזרו מהלוויה בתאונה מתו שתיהם. משהו מבעיל. לא יודע, אולי בקדושה של הצדיק, אולי לא יודע מה, איך זלזלתם או לא יודע מה, אבל מה, לא היו אנשים בר מינן שכשקברו את חכם עובדיה, נכנסו לתוך הקבר! נכנסו לתוך הקבר, מדדו, לקחו אבנים. מה, מאיפה יצא המנהגים המשונים האלה שאין להם לא שורש ולא ראייה, ואדרבה זה זלזול. מה, אתה במדרגה של הצדיק, אתה שוכב עכשיו בקבר שלו? עם כל הכבוד, מה, איזה זלזול יש בזה? אתה שוכב בקבר שלו כאילו עכשיו צריכים לשים אותו אחרי הרשימו שלך, ואיזה עבירות אתה עשית? ומי יודע, רבי יהודה מעבריה, בוא כותב שטוב שאדם יקנה לעצמו קבר בחיים חיותו, דיברנו על זה לפני כמה שיעורים, ייכנס לקבר שמה, יבכה, יוריד דמעות על האדמה של הקבר. וינדוף צדקה, ויבקש רחמים מקודשא בריך ובשכינתא, שירחמו עליו, שחיבוט הקבר זה צער גדול, שאפילו עוללים ויונקי שדיים סובלים חיבוט הקבר.
כמה צער יש בזה. רבי יהודה פתאיה לא כתב ברוחות מספרות שמי שרוצה להציל את העוף שלו מחורבות הקבר, יעשה לו תיקון הנפטרים בתוך השלושה ימים של הפטירה. לתוך השבוע הוא אומר, שלושה ימים ראשונים זה העיקר, יעשה לו תיקון הנפטרים ומציל אותו מחיבות הקבר. אז הנה תבילה של גופו, אלה היהודי רוצה שיהיה לו תבילה על הגוף שלו. דבר שלישי, מה הדבר השלישי? יחלקו כל ממונו לצדקה, זה מה שהוא רוצה. מה עכשיו, השארת כסף, מה אתה רוצה שיעשו עם הכסף הזה? הרב חידה כותב עליו השלום שמי שישאיר כסף לילדים שלו, והילדים שלו לא עושים את רצון השם יתברך עם הממון הזה, אותו מענישים שהוא ישאיר כסף למכעיסי השם יתברך. ואפילו אם הם אוכלים בלי לברך, ידונו אותו מה השארת כסף לאנשים מכעיסי השם יתברך. יש כאלה, זה חמור מאוד. אז מה יעשה בן אדם? עוד בחיים חיותו, אור בעד אור, כל אשר לאיש תן בעד נפשו, אם אין אני לי מי לי. יש כסף, תחלק לצדקה, תן את זה לאיזה שליש נאמן, תעשו עליי תיקון נפטרים, הנה כל השבעה כל יום, מה יש? אתה תלך תשאיר את הכסף לאנשים שרבים עליך? רבי מאיר עליו השלום, אומרת עליו הגמרא סוטה חף, היה לבלר, סופר היה. היה מסתכר בחמישה מטבעות זהב, ככה שיבח אותו איסי יהודה, איסי בן יהודה, סמך זין, עמוד א' גיטין. איסי בן יהודה אומר, רבי מאיר חכם וסופר, אז אתה רואה שלא רק שהיה סופר ובזבז את הזמן לכתוב, גם היה חכם, למד תורה. חמישה מטבעות היה מרוויח, ארבעה לצדקה, אחד מביא לאשתו לפרנסת ביתו. אמר לו, רבי מאיר, מחילה, שמור פרוטה לבנה ליום שחור. מה, יכול להיות יהיה איזה משהו, יכול להיות יהיה איזה... תשאיר איזה קופת חיסכון, הצדה, תוברה, יש להם כל מיני קופות חיסכון, שמות כאלה, מבטיחים, אחרי זה לוקחים לך את הכל. תשאיר, תעשה משהו, תעשה חיסכון לילדים, שמור להם. אולי אתה תתחתן עם אשכנזים שירצו דירה, אה? אולי אתה תתחתן עם אנשים שרוצים, ככה זה עובד היום. יש, אני ראיתי פעם כתבה, עוד שהייתי במיימי, קוראים לכתבה כמה אתה שווה. שמה כתבה שלמה שאתה בוחן את עצמך כמה אתה שווה. אם אתה עם ייחוס, אם אתה לא עם ייחוס, אם אתה בריא, אם אתה גבוה, אם אתה שמן, אם אתה רזה, אם אתה יפה, אם אתה אשכנזי, אם אתה ספרדי, אם אתה חסידי, אם אתה ליטאי, כמה אתה שווה. תראה לאן הגענו. אני תמיד אומר, אם אברהם אבינו היה בדור הזה, החרדים היו לוקחים אותו לשידוך לבנות שלהם? אברהם קודם כל הוא היה ספרדי. זה שיהיה ברור, היה מארם נהריים, עיראקי, ספרדי. אז תורידו לו את המחירון חס ושלום. אחר כך, הוא לא היה כזה מיוחס, סבא שלו עובד עבודה זרה, הוא בעל תשובה, תורידו. אחר כך, כותב הרב בן איש חי, כותב החידה, והמקור זה רבנו הארי, שהוא היה בן הנידה. המדלאי בת קרנבו, בעל הנידה, לכן התגלגלה בדינה. תורידו לו את המחירון, חוץ מכבודו. אחר כך, בן שלו, יצא לתרבות רעה, ישמעאל, עובד עבודה זרה. תורידו לו גם את המחירון. אחר כך הוא גם לא היה אוהב כסף. אברהם אבינו עם מחוט ועצרוך נעל. לא היה לו כספים, חסכונות והכל. תורידו לו את המחירון. נה, אז מי היה? שמים אותו בתלמוד תורה של האשכנזים? היו מכניסים אותו לחפץ חיים? היו מכניסים אותו? או שהיו אומרים לו, לא, אתה תלך לשמה. זה אברהם אבינו. מה אתה עושה? נה? זה אתה תראה איזה צביעות יש בדור הזה, מה שאין באף הדורות. וכל המנהלים של התלמודי תורה שלא מקבלים ילדים או עושים סלקציות, כאילו זה אוניברסיטת הרווארד. מה אתם? יש ילדים מסכנים, אין להם איפה להיות. אתם עושים להם סלקציה או מנהלי סמינרים. איפה היראת שמיים מקודש הבריחו? איפה היראת שמיים? הרי יבוא הקדוש ברוך הוא בדין עם בן אדם, אתם יודעים, יש אנשים שלא נכנסו לישיבות כי לא קיבלו אותם, ומה קרה להם? יצאו לתרבות רעה, שבבניקים יצאו, מסכנות בחורות נשארות בבית כי לא קיבלו אותם. יש איזה ספרדי אחד ידוע, שהוא בעצמו בעל תשובה, ופתח סמינר לבנות, 80% אשכנזיות, 20, אבל אתה ספרדי, ואתה בעל תשובה, ואיך אתה עושה סלקציה בין ספרדים לאשכנזים במקום שתעשה אפליה מתקנת? מה, אין לכם פחד ויראת שמיים מהקדוש ברוך הוא? לא מפחדים? לא מפחדים. איך אמר רבי יהודה פתאיה? היה אומר רבי, אני שמעתי את זה מהרב עזריאל מנצור, ראש ישיבת שובי נפשי, שהוא שמע את זה מהרב ברזני, שהוא תלמיד ידוע יד ימינו של הרב יהודה פתאיה. שהרב יהודה פתאיה אמר לאשכנזים הירושלמים, אל תזלזלו בספרדים כי אתם תתגלגלו בספרדים. זהו, ומי יודע אם כל הספרדים היום שסובלים את כל הכיפוח הזה, אם הם בעצמם לא היו אשכנזים גלגול קודם שעשו כיפוח. ככה זה עובד. ומה הוא אמר להם? הראיה? אני.
איפה הראיה הוא? הוא העיד על עצמו הרב יהודה פתיה שהוא גלגול רבי יחזקאל לנדאו הנודע ביהודה. תראה אשכנזי, גדול הפוסקים אשכנזים, שהוא קצת היה לא הכי מסמפת קבלה. תפתחו את התשובות שלו, סימן קוף זין, סימן עין גימל, סימן קוף זין באורח חיים, סימן עין גימל ביורה דעה, בתשובות נודע ביהודה. והוא גם אומר, קוראים לי יהודה פתיה על שם הספר שלו, נודע ביהודה. והוא ככה היה לא כל כך מתחבר לקבלה, התגלגל בראש המקובלים. ולא רק זה, ספרדי. אז מה? אז כמה צריך להיזהר לו? כל נשמה של יהודי זה נשמה, כל אחד זה יעלום, כל אחד זה אוצר. אדם צריך להיזהר מאוד בכבוד הבריות, שלא יהיה חס ושלום, יבוא לעולם הבא, איזה חשבונות אנשים יקבלו, איזה חשבונות. ויש אבונות עושות פירות, אדם מפרסם איזה משהו נגד איזה רב ביוטיוב. איזה, אין לכם פחד, אין לכם פחד, הרי יראו את זה ויראו את זה, והוא ייפטר לעולמו ולא ייגמר הגיהינם שלו, כי עוד אנשים רואים, זה עושה עוד פירות. מה, אין לכם פחד? אפילו רב חטא, אומרת הגמרא צדיק ט' מסכת מנחות, רב חטא כסהו כלה. אבל לא, שולחים אנשים כדי להפיל את הרבנים ולהקליט אותם ולהעלות אותם. איפה הפחד? איפה יראת שמיים? מה, ואיפה התורה שתתבע את אלבונה? והרי זה מוריד את כל הדת למטה למטה. שכל אחד שיהיה יראה שמיים יפחד מה הוא מוציא מהפה שלו, אף פעם אל תדבר. מבקשים ממך עזרה, מה זה משנה? ספרדי, אשכנזי, כולם זה בני אברהם, יצחק ויעקב. מה, אברהם אבינו, גם בן הנידה, גם בן יוצא לתלמוד, לתרבות רעה, גם אבא שלו עובד עבודה זרה. המחירון שלכם שאתם פרסמתם, מה, כמה אברהם אבינו שווה חוץ מכבודו? אין פחד, אין יראת שמיים. לכן מי שרוצה להיות ירא שמיים, יפחד. שישים לב טוב טוב, מה, יש סיפורים, אין לי זמן כבר לספר לכם את הסיפורים. אתה אוהב לזרוק ברימון ולברוח, אה? סיפורים, מה זה, מזעזעים על אנשים שאחר כך חזרו אחרי 20 שנה נפרעו מהם. סיפורים עם החפץ חיים, סיפורים פה, סיפורים מהדור הזה, מנפלאות מעשיך. כמה דברים שאנשים לא חשבו על הכבוד של השני, והשני הקדוש ברוך הוא הרים אותו. לא ככה אומרת הגמרא על דוד המלך, שהרב של דוד המלך היה מבזה את דוד. מה עשה הקדוש ברוך הוא? נתן לדוד בן שיביס את הרב בתורה. ככה זה, גלגל הוא בעולם, וקודש הבריך הוא השתבח שמו, השם אלוקיך מתהלך בקרב מחניך. הוא כאן עכשיו, כאן, הקדוש ברוך הוא כאן. מי לא רואה אותו עיוור? מי לא רואה אותו אין לו יראת שמיים? מי שלא רואה את הקדוש ברוך הוא. כל מילה שאתה מוציא מהפה, קודש הבריך הוא, שיוויתי השם לנגדי תמיד. זה כלל גדול, זה סימן א', סימן הראשון בשולחן ערוך באור החיים. שיהיה לבן אדם יראת שמיים ופחד. אז הקדוש ברוך הוא ישפיע עליו חוכמה והצלחה, יראת שמיים ומשאלות לבו לטובה. הקדוש ברוך הוא יגזור עליכם גזרות טובות. מי שרוצה ספרים שלנו ו-USB נמצא בחוץ אצל אהרון, הקדוש ברוך הוא ייתן לכם שפע, ברכה והצלחה. רבי חנניה בן הקשה אומר, הצעה הקדוש ברוך הוא לזכות צרה לבך חרבה להם תורה מצוות שמר לדנה חפץ למעצת כה יגדל תורה ויעד.